היי, זה סרטון שהבטחתי לתמי רוזן שאני אעשה על הדיל הכי טוב שעשיתי, או אחד הטובים שעשיתי, היו כמה כאלה. וגם לעוד איש נחמד שפנה אליי בפרטי, אז אני עומד בהבטחה שלי. זה בית שעשיתי בשנת 2003, אני חושב. בית שקניתי לא הרבה כסף מהכיס. מהכיס הוצאתי בסביבות $6,000. והשיפוץ שעלה $25,000, אבל הנה כל הפרטים של הבית. פנו אליי זוג שהם היו בפורקלוז'ר, משכנתה ראשונה הייתה בסביבות $130,000, הייתה משכנתה שנייה של $55,000, והבית היה טעון שיפוץ, והם לא כל כך הסתדרו ביניהם, והיו בתהליכים של להגיד שלום אחד לשני. קניתי את הבית מהם, את המשכנתה הראשונה השארתי כמו שהיא, את המשכנתה השנייה עשיתי דיסקאונט על המשכנתה ודיברתי עם הבנק ואמרתי להם, יש לכם משכנתה של 55,000, אם אתם רוצים אני נותן לכם 25,000 ואנחנו מנקים את המשכנתה. הם הסכימו. אז העלויות שהיו לי בבית הזה היו כדלקמן: $130,000 המשכנתה הראשונה, $25,000 המשכנתה השנייה שעשיתי דיסקאונט, במקור הייתה 55, השיפוץ שעלה $25,000, ונתתי להם במזומן $6,000. ביחד, כל העלות של הבית הייתה בסביבות $186,000. עשיתי ריפייננס על הבית, וקיבלתי משכנתה מהבנק של $204,000. משמעו, שיפצתי את הבית, עשיתי ריפייננס, שמתי בכיס $18,000, שהם ההפרש בין 204 ו-186, וכמובן שהזכרתי את הבית, והבית מושכר, ב-$2,700 לחודש. המשכנתה היא בסביבות $1,600 לחודש, מה שמשאיר ברוטו בסביבות $1,100 לחודש, אבל אם נוריד עוד הוצאות שיש מהצד, כמו ביטוח של החימום והפרנס וכל הדברים האלה, נשאר בסביבות $900 cash flow, וכל זה לפני מיסים ב-level האישי. מה שאני רוצה להגיד, שמבחינת תשואה, צריך לחלק את זה באפס, כי מהכיס לא הוצאתי כלום. כל הכסף חזר אליי, עשיתי ריפייננס, וכמו שאמרתי, נשארתי עוד עם $18,000 רווח, וקאש פלו שהולך איתי מאז 2003, של בסביבות $900 לחודש, וקרוב ודאי שילך איתי עד שנת 2033, ואחרי זה, זה יהיה הרבה יותר, כי המשכנתה תשולם במלואה. אז זו דוגמה לדיל, או לעסקאות שאפשר לעשות, שחושבים מחוץ לקופסה, ואפשר לעשות ריפייננס. זה נכון שריפייננס יכולים לעשות רק תושבי ארצות הברית, אנשים שגרים שם. אני תושב חוזר, הייתי בארצות הברית 20 שנה, אז מן הסתם אני יודע איך עושים את זה ויכול לעשות את זה. אבל אפשר למצוא גם דרכים מקוריות ויצירתיות אחרות לעשות דילים מהסוג הזה. שיהיה בהצלחה לכולנו.